ישבתי עם סגן הרמטכ"ל, עם המפקדים, ועל הקיר היה כתוב עם ישראל חי. אז עם ישראל חי, ועם ישראל גם מנצח. בזכותכם, בזכותכם. תודה לכם. תן לנו עד הסוף. תודה לכם. עוד מתנסים לארץ. תודה. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות, ויש תוצאות. גם את זה, וגם את זה. אנחנו כל בשבילך, המפקד. אני פה בשביל עם ישראל, נכון? אני אומר לך, כמו שאמרתי לביידן, אנחנו הולכים לעשות את זה, להשלים את זה, שלא יהיה לאף אחד ספק. לא מבחינת רק הכוונה, אלא גם היכולת. אני מאמין בכם, גאה בכם. תודה רבה. אנשים אזרחים התנדבו כולם ובאו ביחד איתנו לעשות את זה. תודה חבר'ה. תודה רבה. לא יכול להופיע בבית עדיין. איפה אתה? מירון, משפחת קרנאווי. משפחת קרנאווי? כן. אני מוניר רוזן. שלום. ידידי היקר. שמח לראות אותך. תודה.